שלום, אז ברוכים הבאים אחרי חופש חנוכה. אני מקווה שאתם תזכרו על מה שאני מדברת. אנחנו מדברים על מבחני השערות. אנחנו מדברים על מבחן השערה פשוטה נגד פשוטה. אנחנו ספציפית התחלנו לדבר על מה שנקרא מבחן מעורב בניגוד למבחן טהור. ואני אתן דוגמה למבחן שבו אנחנו צריכים להשתמש במבחן מעורב לעומת מבחן טהור. והדוגמה שהתחלנו בה הייתה הדוגמה הבאה. נתנו לנו מדגם מהתפלגות של ניסויי ברנולי, כשההשערה הנבדקת H0 היא שהסתברות הצלחה היא פי שווה לרבע, ההשערה האלטרנטיבית היא שפי שווה לשלושת רבעי. כך שיש לנו השערה פשוטה כנגד פשוטה. עכשיו אמרנו, בואו נניח שניקח בתור אזור דחייה את האזור שכולל אך ורק את התוצאה 3. כלומר, אני זורקת מטבע 3 פעמים, אם 3 פעמים היו לי הצלחות, כלומר X, שזה מספר ההצלחות שווה ל-3, אני מחליטה שיותר סביר שפי שווה לשלושת רבעי מאשר שפי שווה לרבע, לכן אני דוחה את השערת האפס ואני מחליטה שפי שווה לשלושת רבעי. אז אזור הדחייה הוא R שווה ל-3. ואנחנו דיברנו על מה זה מבחן קביל, admissible, זה מבחן שאין מבחן שהוא ממש יותר טוב מבחינה זו שגם האלפא שלו וגם הבטא שלו הם יותר קטנים, ולכן זהו מבחן קביל. עכשיו אמרנו, נחשב למה שווה אלפא עבור המבחן הזה. ואני מזכירה לכם מה זה אלפא. אלפא זה מה שנקרא גם רמת מובהקות. אלפא זאת ההסתברות שתחת H0 נדחה את ההשערה. כלומר, זה ההסתברות במקרה שלנו שקיבלתי 3 הצלחות ולכן דחיתי את H0 למרות ש-H0 הייתה נכונה. אז במקרה שלנו, פירושו של דבר, זה ההסתברות שבאמת פי יהיה שווה לרבע, אבל משום מה קיבלנו דווקא 3 הצלחות. וההסתברות למאורע הזה, זה כמובן רבע בשלישית, שזה 1 חלקי 64. עכשיו, 1 חלקי 64 זה מספר שהוא בערך 0.01, על כל פנים הוא קטן מ-0.05. ואמרנו, נניח שמרשים לי רמת מובהקות של 0.05. כלומר, אומרים לי שמותר לי 0.05 עבור אלפא. ומה הרעיון? שככל שאלפא יותר גדולה, גם העוצמה יותר גדולה. אז חבל לי לבזבז ולהשתמש אך ורק באלפא שהיא קטנה מ-0.05, ולכן אני אומרת, אני אגדיל את אזור הדחייה. מספר התוצאות האפשריות, כשיש לי N שווה ל-3, 3 זריקות מטבע, אני יכולה לקבל או אף הצלחה, או הצלחה אחת, או 2, או 3. אז אם לקחתי את זה בתור אזור דחייה, וזה לא מספיק לי, אני רוצה עוצמה יותר חזקה, אז הדבר הבא שאני יכולה להרשות לעצמי, זה גם להכניס את 2 בתור אזור הדחייה. ולכן אנחנו אומרים את הדבר הבא. אם היה לי אלפא שהוא קטן מ-0.05, אז אני רוצה לנסות ולהגדיל את אזור הדחייה, ואז אני מסתכלת על אזור דחייה שכולל גם את ה-0.2 וגם את ה-0.3. ואז ההסתברות לדחות את H0, כאשר H0 נכונה, זה ההסתברות שפי שווה לרבע, אבל יצא לי או התוצאה 2 או התוצאה 3. ולכן ההסתברות הזו גדלה במקום 1 חלקי 64, היא עכשיו הפכה להיות מספר הרבה יותר גדול, שהוא 10.64. אבל אז זה כבר אמרנו תוצאה שאני לא יכולה להרשות לעצמי. כי בדוגמה שאנחנו הבאנו בשבוע שעבר או בשיעור האחרון, אמרנו שאם יש לי תקציב מסוים והתקציב שלי הוא 0.05, אז חבל לי להוציא פחות מדי, שזה 0.01,
אבל אני לא יכולה להרשות לעצמי 10 חלקי 64, כי אין לי כסף, אין לי את הכמות הזאת, אין לי. מותר לי רק נקודה 0.5. ואז אמרנו, הפתרון זה מה שנקרא מבחן מעורב, זהו לא מבחן טהור, ובסוף השיעור שעבר הסברתי לכם למה הכוונה. אז קודם כל אנחנו מזכירים שמבחן מעורב זה מבחן שבו אני משתמשת בכלל החלטה שהוא לא כלל טהור. זאת אומרת, אני לא אומרת אם יצא לי ככה אז אני דוחה ואם יצא לי ככה אני מקבלת, אלא אני אומרת את הדבר הבא. ואמרנו, מה שאני אעשה זה הדבר הבא, אני אערבב את שני הכללים. מה פירוש שאני אערבב את שני הכללים? אמרנו, יהיה לי איזשהו אלגוריתם לגמרי בלתי תלוי מהמבחן הסטטיסטי, שבו אני אחליט, כמו למשל, ללכת ללוח של מספרים מקריים, והלוח המספרים מקריים האלה הוא נניח מספרים בין 0 ל-1, ואז אני אגיד ככה, זהו איזשהו מספר A. אם יצא לי התוצאה בלוח של המספרים המקריים בין 0 ל-A, אז אני אבחר את הכלל האחד, שהוא הכלל לדחות כאשר x שווה ל-3. ואם יצא לי מספר שהוא בהסתברות של 1 מינוס A, אז אני אלך ואבחר את הכלל הבא. וזה נראה מאוד מוזר, אמרנו, בסוף השיעור שעבר, אבל בואו נראה למה זה עובד. אז קודם כל נשאלת השאלה למה זה עובד, והשאלה השנייה זה איך לבחור את ההסתברות A. לכן אם נסכם, אז אנחנו אומרים ככה, בהסתברות A אנחנו בוחרים את הכלל R שווה ל-3, בהסתברות 1 מינוס A אנחנו בוחרים את הכלל השני שאנחנו קוראים לו R2. אז יש לנו את הכלל האחד, כלל R1, שהוא הכלל שאומר תדחה אם X שווה ל-3, הכלל השני אומר תדחה או אם X שווה ל-2 או אם X שווה ל-3, ואנחנו נבחר את אחד משני הכללים האלה בהסתברות בהתאמה שהיא A ואחד מינוס A. והשאלה איך לבחור את A. אז בואו עוד פעם אני אסביר לכם את המכניזם. המכניזם הוא המכניזם הבא. אני סטטיסטיקאית, אני הולכת ובוחרת מספר אקראי בין 0 ל-1. אני בוחרת מספר אקראי בין 0 ל-1. אם המספר שיצא לי קטן מ-A, אז אני הולכת ואומרת למי שעושה את המלאכה, זרוק את המטבע. אם המטבע יצא לך 3 פעמים הצלחה, תדחה את H0. עכשיו, אם יצא לי שהתוצאה היא משהו בין A לבין 1, אז אני אומרת, לא, אל תשתמש בכלל הזה, אלא תשתמש בכלל השני. אז עכשיו נראה, קודם כל בגדול, מה אלפא, שהיא ההסתברות לדחות את H0 כאשר H0 נכונה, כאשר אני משתמשת בכלל המעורב. אז נרשום לנו מה זה אלפא. אלפא זה ההסתברות ש-H0 נכונה, ובכל זאת דחינו את H0. זה ההסתברות לשגיאה מסוג ראשון. זה ההסתברות שלמרות ש-H0 נכונה, יצא לי לדחות את H0. עכשיו נשאל את עצמנו, מתי נדחית H0? יש שתי אפשרויות. או שבחרתי בכלל מספר R1, אתם זוכרים מה זה כלל מספר R1? זה הכלל שאומר תדחי כאשר 3, או שבחרתי מספר את הכלל הזה. עכשיו, איך הכללים האלה עובדים? זה שני מאורעות זרים. זה או שיצא לי שבחרנו את כלל מספר 1, וזה קרה בהסתברות A, או שבחרנו את כלל מספר R2, וזה קרה בהסתברות 1 מינוס A. אז זה מה שנקרא נוסחת ההסתברות השלמה. או שזרקתי, הרי מה יכול להיות? יש רק אחת משתי אפשרויות. או שהלכתי לכלל של בחירת מספר אקראי, ויצא לי מספר כזה, וההסתברות לזה היא A, ואז אני רצה ובוחרת את הכלל מספר R1, או שיצא לי הדבר הזה ולזה יש הסתברות 1 מינוס A, ואז אני משתמשת בכלל השני. אז ההסתברות לדחות את H0 היא או שהשתמשתי בכלל ראשון בהסתברות A, או שהשתמשתי בכלל השני בהסתברות 1 מינוס A. עכשיו, למה זה שווה? זה שווה להסתברות שקיבלתי 3,
ופי היה שווה לרבע, וזה בהסתברות A, פלוס ההסתברות שפי שווה לרבע, אבל יצא לי או שווה לשתיים או שווה לשלוש, וזה בהסתברות אחד מינוס A. עכשיו, ההסתברות לקבל את 2 או ההסתברות לקבל את 3 זה שני מאורעות זרים, אז ההסתברות של האיחוד שווה לסכום ההסתברויות, ולכן אני יכולה שזה שווה להגיד להסתברות שפי שווה לרבע וקיבלתי x שווה ל3 כפול a, ועוד כאן יש לי ההסתברות שפי שווה לרבע וקיבלתי 2 כפול 1 מינוס a, ועוד ההסתברות לרבע של 3 כפול 1 מינוס A. עכשיו אם נסדר כאן, אז אנחנו רואים שכאן יש לי את ההסתברות ל-X שווה ל-3 כפול A, וכאן יש לי את ההסתברות ש-X שווה ל-3 כפול 1 מינוס A. אז A ועוד 1 מינוס A נותן לי 1, ולכן כשאנחנו מסדרים את כל זה, אנחנו מקבלים בסופו של דבר את התוצאה הבאה, והתוצאה הבאה כשאני מסדרת אותה היא התוצאה שאומרת שכל זה שווה להסתברות לקבל את 3 כפול 1, מפני שזה היה 1 מינוס A ועוד A, ועוד ההסתברות 1 מינוס A כפול P, ההסתברות לקבל את 2 בתנאי ש-H 0 נכונה. אז קודם כל רשמנו לנו עבור הכלל החדש, שהוא הכלל המעורב, מה ההסתברות לשגיאה מסוג ראשון. עכשיו אתם זוכרים, יש לי תקציב מסוים. התקציב הזה אומר שלמה שווה צריכה להיות ההסתברות הזאת? למה שווה ההסתברות הזו? מה דרשנו שאלפא תהיה? 0.05. אז מכאן אתם כבר מבינים מה יהיה הכלל. הכלל יהיה תחפשי את אותו A כאשר הפתרון של המשוואה הזו צריך להיות שווה ל-0.05. כלומר, ה-A ייבחר כך שזה יהיה שווה בדיוק ל-0.05. עכשיו תשימו לב מה קרה כאן. בואו נסתכל על מה שכתוב, מה שכתוב על השקף, שזה הביטוי האקוויוולנטי למה שכתוב היה על הלוח. זה צריך להיות שווה ל-0.05. אז מה כתוב לי כאן? ש-0.05 צריך להיות שווה להסתברות ש-x שווה ל-3 ועוד 1 מינוס a, ההסתברות לקבל x שווה ל-2 בתנאי ש-p שווה ל-4. עכשיו תשימו לב כאן לדבר מאוד יפה. הדבר הזה חישבנו אותו קודם. זו הייתה ההסתברות לשגיאה מסוג ראשון, כאשר השתמשתי בכלל הראשון שהתחלנו את השיעור, ואמרתי בואו רק ניקח את 3 כאזור הדחייה. וראינו שלמה זה היה שווה, זה היה שווה ל-1/64, וזה היה קטן מ-0.05. ולכן אמרנו שאנחנו רוצים להגדיל את זה. עכשיו, כשלקחנו את ההסתברות x שווה ל-2, כאשר p שווה ל-4, זה היה שווה ל-9/64. לכן, כשאמרתי בואו ניקח גם את זה וגם את זה כאזור דחייה, קיבלנו אלפא גדולה מדי, כי יחד קיבלנו שזה היה שווה ל-10/64, וזה היה יותר מדי. אז מה אמרתי לכם בסיפור שלי, שהיה סיפור מצחיק, שאמרתי נתנו לכם לקנות ממתקים בתשלום של 0.05, וקניתם ממתקים במעט מדי ואתם רוצים להוציא עוד משהו, ונשאר לכם קצת כסף, אבל הסוכריה שאתם רוצים עולה יותר מדי, אז אמרתי תבקשו את המוכר שבמקום סוכריה שלמה ייתן לכם חלק מהסוכריה. אז זה בדיוק מה שכתוב כאן. אם אני אקח את כל הסוכריה, זה יהיה 9/64, ואין לי מספיק כסף. אז מה אומר הכלל? תבחרי את A בצורה כזו שרק חלק ממנה, את תשברי חלק מהסוכריה. וכמה אני אשבור את הסוכריה? בדיוק ככה שיהיה לי בסוף 0.05. ולכן מה שזה יוצא מבחינה מתמטית, זה דבר מאוד פשוט. זה אומר, תקחי
את 0.05 פחות 1/64. 1/64, אם אתם מסתכלים, זה יוצא שווה ל-0.016. אז בקיצור, מה שנשאר לנו כאן זה 0.034. ואז מה שבעצם אנחנו מקבלים זה הדבר הבא, ש-0.034, שזה מה שנשאר לנו לבזבז, צריך להיות שווה ל-9/64 מינוס 9/64 כפול A. ולכן כשנפתור את זה נקבל ש-A שווה ל-0.756. רגע, תקף מה קורה. אז קודם כל, אני רוצה לוודא שאנחנו פתרנו באמת את המשוואה, ועכשיו תשימו לב אם ככה מה אנחנו אמרנו. אני פתרתי כאן את המשוואה שנתנה לי ש-0.0343 זה 1 מינוס A כפול 9/64, ולכן מה אומר הכלל עכשיו? הכלל אומר את הדבר הבא. אני פחות או יותר מעגלת רק בשביל הסיפור, אז במקום 0.756 אני אומרת נניח זה 3/4, אז אני אומרת את הדבר הבא. הכלל אומר ככה, תזרוק מטבע או תעשה איזשהו כלל, ובהסתברות 3/4 תיקח את זה בתור אזור דחייה, ובהסתברות רבע תיקח את זה בתור אזור הדחייה. ואז אתה מבטיח לעצמך שקיבלת בדיוק את רמת המובהקות הדרושה, שזה בדיוק 0.05. אז זה מה שנקרא ביצוע מבחן מעורב, בניגוד לביצוע מבחן טהור. ובאופן כללי, הכלל תמיד יהיה הכלל הבא, נכתוב כאן תמיד את הכלל. הכלל יהיה, אם אני רוצה לערבב שני מבחנים, שניהם טהורים, אני אקח אחד בהסתברות A והשני בהסתברות 1 מינוס A, ולדבר כזה אנחנו קוראים קומבינציה כמורה. קומבינציה כמורה, כי סכום המקדמים במקרה זה שווה ל-1, וכל אחד מהם הוא חיובי. קומבינציה כמורה זה קומבינציה שבה אני לוקחת סכום של איברים שהמקדם של כל אחד מהם הוא חיובי, וסכום המקדמים שווה ל-1. אז באופן כללי נרשום לנו עוד פעם, זהו הכלל שאנחנו לוקחים. הוא כתוב לנו שם גם על הלוח, ואנחנו אומרים שכלל מעורב זה קומבינציה כמורה של שני מבחנים שכל אחד מהם יש לו את האפיון על ידי האלפא והבטא שלו. אני מזכירה לכם שכשדיברנו על הבעיה בהתחלה של המבחן הסטטיסטי של ההשערה הפשוטה נגד פשוטה, פי שווה לרבע כנגד פי שווה לשלושת רבעי, הצעתי לכם 16 מבחנים שונים, ותיארנו את המבחנים האלה, כל מבחן תואר כנקודה במרחב שבו כל נקודה מאופיינת על ידי אלפא ובטא. אז אתם זוכרים, היו לנו כאן 16 מבחנים, כשהמבחן R שווה ל-3 היה המבחן הזה. עכשיו, מה שבעצם אנחנו עושים עכשיו, זה אנחנו בעצם עושים קומבינציה של שני מבחנים, ומה זה מבטא אם אני אעשה קומבינציה כמורה למשל של 10 ו-12, תשימו לב, אם אני אקח את המבחן הזה ואת המבחן הזה, למבחן הזה יש את האלפא שלו ואת הבטא שלו. למבחן הזה יש את האלפא שלו ואת הבטא שלו. הקומבינציה הכמורה למעשה אומרת שהמבחן הוא אחד מהנקודות על הקו, זה תלוי ב-A וב-1 מינוס A.
אם אני אקח את המבחן הזה עם A שווה ל-1 ו-1 מינוס A שווה ל-0 עבור שניהם, אז זה יהיה המבחן הטהור הזה. אם אני אקח את הקומבינציה הכמורה שבה A שווה ל-A, כך שכל המשקל כאן וכאן המשקל הוא 0, אז אני אקבל את המבחן 12. ואם אני אקח לדוגמה את הקומבינציה שבה A שווה ל-0.5, אז אני אקבל את התוצאה הזאת. עכשיו, מה שאתם רואים כאן זה בדיוק מתאר מבחינה גרפית מה שעשינו. כשהתחלנו את המבחן 12, האלפא שלנו היה קטן מדי. האלפא שלנו היה קטן מדי, והבטא הייתה גדולה. אז אמרנו, בואו נזוז ימינה, ועל ידי כך נגדיל את אלפא, אבל גם נקטין את בטא. אז כשזזנו ל-10, הזזנו ואלפא היה גדול מדי, לא יכולנו להרשות לעצמנו. אז בעצם כל העניין הזה של הקומבינציה הכמורה, זה לזוז על הקו הזה עד שאני אגיע לאלפא שווה ל-0.05, וזה כמה שאני יכולה להרשות לעצמי, וזה למעשה אותו פתרון שנותן לי את האלפא שהיא שווה ל-0.05, ונותן לי את הבטא הטוב ביותר שאני יכולה לקבל מבחינה זו שהאלפא זה 0.05 והבטא הוא הטוב ביותר. עכשיו, אתם מבינים למה ציירנו את הגוף הזה? מפני שכל הגוף הזה, כל מה שנמצא כאן, זה בעצם כל המבחנים האפשריים, כי אני עכשיו יכולה לקחת את כל הקומבינציות האלה, וזה ייתן לי כלל שהוא כלל של ערבוב של שני מבחנים טהורים. אני יכולה לערבב עכשיו את זה עם זה למשל, ואני אקבל עוד פעם, אז אפשר לערבב מבחנים מעורבים ולקבל כל מיני קומבינציות כמורות, ולכן הכמור, זאת אומרת, כל הגוף הזה כולל למעשה את כל המבחנים האפשריים, כאשר ברור שהמבחנים שעליי הם קבילים, זה כל המבחנים שנמצאים בשפה הזאת ולא בשפה הזאת. עכשיו, אני הסברתי לכם גם שככל ש-N יהיה יותר גדול, או אם יש לנו בעיות של משתנה רציף, אז אין לנו בעיה שבה יש לנו רק מבחנים בדידים, אלא יש לנו מבחנים רציפים, ואז אני יכולה לקבל כל אלפא שאני רוצה, בלי לעשות את כל הכלל הזה, שהוא כלל סך הכל מאוד מסובך, ולפעמים קשה להבנה מבחינה מעשית. אז אולי נסכם את מה שאמרתי כרגע, שאם יש לנו מרחב מדגם רציף, למעשה כל נקודה מהווה כלל טהור, ואז אין צורך במבחנים מעורבים. לכן אתם מבינים כתלמידים שאם אני אתן לכם במבחן לעשות מבחן השערה פשוטה נגד פשוטה, אתם תראו על התפלגות נורמלית, יהיה לכם הרבה יותר קל מה שאם אני אתן לכם לעשות מבחן של השערה פשוטה נגד פשוטה על התפלגות פואסונית או התפלגות בינומית. עכשיו אנחנו רוצים להתקדם לקראת ההוכחה של מה שנקרא הלמה של ניימן פירסון, שהיא למעשה הלמה היסודית, הבסיסית והמשפט החשוב ביותר, שאומר לנו איך בוחרים אזור דחייה במבחן השערה פשוטה נגד פשוטה, בצורה שיהיה לנו באמת את הבטא הקטנה ביותר עבור אלפא נתון. כלומר, בתקציב נתון של אלפא, איך כדאי לבחור את אזור הדחייה. אני, במקרה של הדוגמה שלנו, אני בהיגיון אמרתי לכם שזה ברור, וזה די האינטואיטיבי, שהגיוני לקחת את X שווה ל-3 כאזור דחייה, מפני שמה שיש לי יותר הצלחות, זה יותר מעודד אותי לחשוב שאכן הסתברות ההצלחה היא לא רבע, אלא 3/4. אבל באיזשהו מקום צריך להראות את זה בצורה פורמלית, שזה באמת המבחן האופטימלי, והאופטימום באמת מתאים לאינטואיציה. כדי להכשיר את הקרקע להוכחה של הלמה של ניימן פירסון, שההוכחה שלה היא לא כל כך, ההוכחה היא מאוד פשוטה, אבל בדרך אנחנו צריכים לעבור כמה דברים פורמליים מתמטיים. אז אני רוצה לקראת ההוכחה לעשות כמה דברים שהם יותר פורמליים מתמטיים, שזה בעצם לא מושגים חדשים, אלא יותר דרך כתיבה חדשה. אז אני רוצה להגדיר מה שנקרא פונקציית החלטה או פונקציית הכרעה לגבי מבחן. ולפונקציה הזאת אני קוראת פי של x, ומה אומרת פי של x? היא אומרת את הדבר הבא. יש לי כלל החלטה למבחן.
הכלל החלטה שלי למבחן אומר ככה, אם יצא לך X עבור אזור דחייה, אזי בהסתברות פי של X תדחה את H0. עכשיו בואו נבין מה זה אומר במונחים אולי של הדוגמה הקודמת. בואו ניקח את הדוגמה הראשונה שהייתה לנו, שבה היה לנו כלל החלטה טהור. כשאני מתכוונת על הדוגמה, אני מתכוונת כל הזמן לדוגמה שבה בדקנו את ההשערה פי שווה לרבע כנגד פי שווה לשלושת רבעי, וכאשר x היה, n היה שווה לשלוש, ו-x היה הסכום של ההצלחות. כלומר, x היה יכול להיות שווה 0, 1, 2 או 3. בדוגמה הזו, נניח התחלנו בכלל הפשוט, שמה הוא אמר הכלל הפשוט? כך בתור אזור דחייה רק את x שווה ל-3. כלומר, מה היה לנו אז? היה לנו כלל טהור. מה אמר הכלל? הכלל אמר, אם יוצא לך x שווה ל-3, דחה את h0 למעשה בהסתברות 1. ואם x יצא לך 0, 1 או 2, תדחה את h0 בהסתברות 0. אנחנו לא הולכים לשום מכניזם אקראי, זהו כלל טהור. ולכן הכלל הטהור שלנו למעשה אפשר לבטא אותו בצורה הבאה, להגיד שזהו כלל, הפי של x או פונקציית המבחן, אנחנו קוראים לזה במקרה זה, אמרה ככה, אם x שייך לאזור הדחייה, תדחה בהסתברות 1, במקרה שלנו x היה שווה ל-3, ו-0 אחרת. זה היה כלל טהור שבו אתם קבעתם אזור דחייה, בו דוחים כאשר מקבלים x מסוים, ולא, אם x לא נפל באזור הדחייה, אנחנו מקבלים את h0. אבל אמרנו שמסיבות מסוימות לפעמים לא טוב לנו להשתמש בכלל טהור. למשל ראינו שאם אנחנו השתמשנו בכלל שבו R היה שווה ל-3, אז ראינו שהאלפה הייתה קטנה מ-0.05, ולכן עשינו ערבוב של שני כללים. מה היה הערבוב של השני כללים, אם אתם זוכרים? מה היה בסוף הכלל שגמרנו? אמרנו ככה. אם x, אתם זוכרים, היה שווה ל-3, אמרנו, אתם חייבים אז לדחות. כלומר, פי בנקודה x שווה ל-3 היה שווה ל-1. גמרנו בסוף בכלל שאמר ב-3 דוחים. מה אמרנו צריך להיות היה שווה כאשר x היה שווה ל-0, 1 או ל-2? למה אז היה שווה פי x? אמרנו, סליחה, אם x היה שווה ל-0 או ל-1, אמרנו, זה היה 0, מפני שאז אף פעם לא דוחים. אבל מה אמרנו אם x היה שווה ל-2? אם x שווה ל-2, אמרנו, אז אנחנו לא דוחים, אלא באיזה הסתברות? בהסתברות מסוימת. ומה הייתה ההסתברות לדחות? תשימו לב, הנה היה לנו הכלל. הכלל אמר ככה, אם x שווה ל-3, אתה תמיד דוחה. אם x שווה ל-2, אתה דוחה בהסתברות של 1 מינוס a. וה-a שלנו יצא שווה ל-0.75, לכן 1 מינוס a שווה היה ל-0.25, ולכן כאן הכלל אמר שפי בנקודה x שווה ל-2 שווה ל-0.25. אז לכן את כלל ההחלטה, במקום לכתוב אותו במילים, אפשר לכתוב אותו כפונקציה פי, כשהפונקציה פי, מאחר והיא פונקציה שמתארת הסתברות, היא מוכרחה להיות בין 0 ל-1. אז פי זה איזושהי פונקציה בין 0 ל-1, כשבכלל טהור היא תהיה רק שווה או ל-0 או ל-1, ובכלל מעורב היא יכולה להיות כל מספר בין 0 ובין 1. עכשיו בא החלק הקשה, שאני מקווה שתחשבו דקה כדי לעקוב אחריי, והחלק הקשה הוא הטענה, איך אני יכולה לבטא את אלפא במונחים של פי? איך אני יכולה לבטא את אלפא במונחים של פי? נרשום לנו מה שאני רוצה. אני רוצה לכתוב את אלפא במונחים של פי, ואני טוענת את הדבר הבא. מה זה אלפא? אלפא זה ההסתברות לדחות את H0 כאשר היא נכונה.
אז מה זה? ההסתברות לדחות את H0 כשהיא נכונה שווה או ל-1 כפול ההסתברות ש-X שווה ל-3 פלוס A כפול ההסתברות לקבל X פלוס ההסתברות לקבל X שווה ל-2 שזה הדבר הזה פלוס 0 כפול ההסתברות סליחה, אני חוזרת מהי אלפא? אלפא זה ההסתברות לדחות את H0 כאשר H0 נכונה. מתי אנחנו מקבלים שאנחנו דוחים את H0? או כאשר אנחנו נמצאים כאן, או כאשר אנחנו נמצאים כאן, או כאשר אנחנו נמצאים כאן. ולכן ההסתברות לדחות את H0 כאשר היא נכונה שווה בדיוק לתוחלת של פי תחת H0 של X. מדוע, עוד פעם נחזור, זאת היא התוחלת הנכונה. נחזור מדוע זאת היא התוחלת הנכונה. בואו נסתכל בהתחלה בכלל טהור, ואחר כך נסתכל בכלל מעורב. מהו כלל טהור? הנה כלל טהור, תסתכלו. מהו הכלל הטהור? הוא אומר, פונקציית ההחלטה דחה כאשר אתה ב-R ואפס אחרת. בואו נכתוב עכשיו את התוחלת של פי של איקס במקרה הזה. מה זה תוחלת של פונקציה? זה 1 כפול ההסתברות הזאתי ועוד 0 כפול ההסתברות הזאתי. אז מה זה במקרה שלנו? אלפא זה ההסתברות לקבל איקס שהוא שייך ל-R כפול 1 תחת H0 ועוד 0 כפול ההסתברות תחת H0 שאיקס שייך לאזור הקבלה. אבל זה בדיוק מה שקראנו לפי ההגדרה אלפא. אלפא זה ההסתברות ליפול באזור הדחייה עם H0 נכונה. אז לכלל טהור אנחנו כבר הראינו שאכן אלפא זה בדיוק התוחלת של הפונקציה פי. הראינו בדיוק את הדבר הזה. זה עבור כלל טהור. עכשיו בואו נעבור לכלל הלא טהור. מהו הכלל הלא טהור? ונתחיל מערבוב של שניים, ואחר כך בערבוב אחר זה אותו דבר. אז נזכור מה זה כלל לא טהור, כלל מעורב. כלל מעורב זה ערבוב של שני כללים טהורים, R1 ו-R2, בקומבינציה כמורה, מה שקראנו, A ו-1 מינוס A. זה היה הכלל המעורב. לערבב את שני הכללים בקומבינציה A ו-1 מינוס A. אז מה זה אומר לנו? בואו נכתוב את זה מבחינה מתמטית. זה אומר את הדבר הבא. כשאנחנו מדברים על כלל R1, או על כלל שבו הכלל היה טהור, אז יש לנו R1 ו-R1 משלים, זה אזור הדחייה לפי כלל הראשון, וזה אזור הקבלה לפי הכלל הראשון. וכאן יש לנו אזור דחייה לפי הכלל השני, ואזור קבלה לפי הכלל השני. מה קרה בדוגמה שלנו? אתם זוכרים מה היה בדוגמה שלנו R1? מה היה R1 בדוגמה שלנו? זה היה אזור הדחייה בכלל הראשון, ומה הוא היה? X שווה ל-3. אז אצלנו X היה שווה ל-3 היה אזור הדחייה, ו-X היה שווה ל-0, 1, 2 היה אזור הקבלה בכלל הראשון. מה היה אזור הדחייה בכלל השני שלנו? 3 ו-2. X היה שווה ל-3 ו-2, ואזור הקבלה היה 0 ו-1. זה היה אזור הדחייה בכלל השני, וזה היה אזור הקבלה בכלל השני. עכשיו, אתם מבינים שבעיקרון יכול להיות שאתם, שהחיתוך של זה וזה הוא לא ריק, או זה וזה, זאת אומרת, יכול להיות נקודות ששייכות גם לזה וגם לזה, או גם לזה, כמובן שלא יכול להיות שנקודה שייכת גם לזה וגם לזה, ולא יכול להיות שנקודה שייכת גם לזה וגם לזה. אבל בהחלט יכולה להיות נקודה ששייכת למשל גם לכאן וגם לכאן.
אז מה בעצם אומר לנו הכלל שהוא אומר לנו לערבב? הוא אומר לנו את הדבר הבא. מתי אני בהסתברות אחד דוחה את H0 בכלל המעורב? תשימו לב מה אומר הכלל המעורב. תזרקי מטבע, אם המטבע יצא לך A, תפעלי על הכלל הזה. ואם המטבע יצא לך 1 מינוס A, תפעלי לפי הכלל הזה. עכשיו בואו נחשוב על נקודה ששייכת גם לאזור הדחייה של הכלל האחד וגם לאזור הדחייה של הכלל השני. האם בנקודה הזו למה יהיה שווה פי של X? 1. למה היא שווה ל-1? מפני שמה זה פי X שווה ל-1? זה אומר תדחה תמיד. עכשיו, למה זה תדחה תמיד? כי יכול להיות ככה. או שהמטבע נפלה לי על כלל מספר 1, או שהמטבע נפלה לי על כלל מספר 2. אבל גם בכלל 1 הנקודה הזו באזור הדחייה, וגם בגלל 2 הנקודה הזו באזור הדחייה. ולכן אם נקודה נמצאת באזור שהוא גם אזור הדחייה של כלל מספר 1 וגם באזור הדחייה של כלל מספר 2, אז בכל מקרה היא תהיה באזור הדחייה גם של המבחן המעורב, ולכן במקרה הזה אני תמיד אדחה. בדוגמה שלי ב-X שווה ל-3 תמיד היינו דוחים את H0. לא חשוב איפה נפלה המטבע. עכשיו, מה יקרה אם נקודה נמצאת ב-R1 אבל לא נמצאת באזור הדחייה של R2. עכשיו, מה אמרנו הכלל שלנו? הכלל שלנו היה לדחות, סליחה, היה לנו ככה, בהסתברות A תבחר את R1, זאת אומרת, פי 1 בהסתברות A, ופי 2 זה פונקציית המבחן, זה מבחן ראשון וזה מבחן שני. כלומר, זה המבחן עם אזור דחייה R1, וזה מבחן עם אזור דחייה R2. עכשיו, אם נקודה נמצאת לי באזור הדחייה של R1, אבל לא נמצאת באזור הדחייה של R2, מה ההסתברות שקשורה לנקודה הזאת, מתי אני אתחה, באיזה הסתברות? A, נכון מאוד, A. ואם נקודה נמצאת ב-R1 משלים ו-R2, אז אני אדחה בהסתברות 1 מינוס A, ואם נקודה נמצאת באזור הקבלה ואזור הקבלה, אז אני אף פעם לא אדחה, מפני שלמשל בדוגמה שלנו, הנקודה X שווה ל-0 אף פעם לא תהיה באזור הדחייה. רגע, סליחה. הנה אני כותבת את זה גם כאן, אז יש לכם את זה גם על הלוח וגם על השקף. כן, מה השאלה? השאלה... נשאלה השאלה, אין אף נקודה כאן, בדוגמה הספציפית שלנו, אכן מה שקרה זה ככה. האזור שבו גם R1 וגם R2 חיתוך, בדוגמה שלנו היה X שווה ל-3. ואכן פי X אצלנו שווה ל-1, כי אם X שווה ל-3 אנחנו דוחים, לא חשוב מה יקרה. בדוגמה שלנו, האזור שבו זה וזה נחתכים, זה היה 2, ולכן זה נכון. בדוגמה שלנו האזור הזה הוא ריק. מה הבעיה? אז אני בסדר. אז אוקיי. אז אצלנו זה A. טוב, השאלה מה מגדירים בתור A ובתור 1 מינוס A? אז אנחנו הגדרנו, אנחנו נבחר את A. היה לנו את הכלל 1 בהסתברות A ואת הכלל 2 בהסתברות 1 מינוס A. אז הכלל A זה בהסתברות, אז זה כן בסדר. בסדר. אוקיי? רגע, מה לא בסדר כאן? אוקיי, טוב, בסדר. אוקיי,
עכשיו, למה שווה, אם אני אקח את אותה הסתברות, אם אני אקח את אותה תוחלת, ואני אכתוב כאן במקום H0, אם אני אכתוב כאן H1, שיניתי את זה מ-H0 ל-H1. אני כותבת עכשיו את התוחלת של פי תחת H1. האם זה נשאר שווה לאלפא, או למה זה עכשיו שווה? למה קראנו? זה עדיין ההסתברות לדחות את H0, אבל זה ההסתברות לדחות את H0 כאשר לא H0 נכונה, אלא H1 נכונה. אז איך קראנו למאורע ההסתברות לדחות את H0 כאשר צריך לדחות את H0? איך קראנו לדבר הזה? עוצמה. אז זה שווה לעוצמה, ואת זה סימנו בפאי או באחד מינוס בטא. אז עכשיו אחרי שיש לנו את כל הסימון הזה, אני הייתי רוצה לנסח את המשפט שיסביר לנו איך למצוא מבחן אופטימלי. וזה מה שנקרא הלמה של ניימן פירסון. ומטרת הלמה הזו היא לתת לנו דרך למצוא מהו המבחן בעל עוצמה מקסימלית. עכשיו תשימו לב מה אני אומרת. אמרתי מהו המבחן בעל עוצמה, לא אמרתי המבחן בעל העוצמה, כי זה לא יהיה בהכרח מבחן יחיד. זאת אומרת, יכול להיות שיהיו כמה מבחנים. אז מהו, אולי המילה בעצם גם כאן צריך להיות, מהו מבחן בעל עוצמה מקסימלית מבין כל המבחנים שרמת המובהקות שלהם קטנה או שווה לאלפא. כלומר, עוד פעם, נותנים לכם תקציב מסוים של אלפא, נניח 0.05, ואתם רוצים לשאול מהו המבחן שעוצמתו תהיה מקסימלית. אם אני אחזור עוד פעם לדוגמה שאנחנו ראינו בפעם שעברה, אני לרגע אשים את זה כאן, אז בעצם מה שהמטרה היא, יש לי תקציב מסוים אלפא. כל המבחנים האלה הם מבחנים שאפשר בעיקרון להשתמש בהם כדי לבדוק את ההשערה, ואני רוצה לבחור את המבחן בעל העוצמה המקסימלית, כלומר המבחן שעבורו בטא יהיה הקטן ביותר. אז המבחן מתאים לבדיקת השערה פשוטה כנגד פשוטה. האם אפשר לבקש את השורה הראשונה? המבחן הוא, כאשר אנחנו בודקים את ההשערה הפשוטה, F שווה ל-F0 כנגד F שווה ל-F1, כאשר ה-F בעיקרון מסמנת כאן פונקציה שהיא לאו דווקא פונקציה רציפה, היא יכולה להיות גם פונקציה שמתאימה למשתנה מקרי בדיד. אז ה-F מסמנת או הסתברות או צפיפות, זה יכול להיות למשל בינומי או פואסוני, כל פונקציה שהיא. כדי שאנחנו נלמד על הלמה, אני רוצה לנסח את המושג שנקרא יחס נראות, ואנחנו מסמנים את זה בלמדה. למדה מוגדרת בתור F1 חלקי F0. ובואו נחשוב מה המשמעות של המילה יחס הנראות. בואו נכתוב לנו מה זה יחס הנראות. למדה בנקודה X מוגדר בתור F1X חלקי F0X. מה אומרת F1X? בהינתן X, מה היא מתארת? את ההסתברות תחת H1 לקבל את התוצאה שקיבלתי. מה מתארת F0X? את ההסתברות לקבל את התוצאה X תחת H0.
עכשיו בואו תחשבו, איזה נקודה X היא נקודה שאומרת לי יותר בסבירות שזה נכון לעומת זה? כלומר, איזה נקודות הן נקודות שיותר מעודדות אותי או משכנעות אותי לדחות את H0? הן נקודות שמה לגביהן קורה היחס הזה? מה אתם הייתם רוצים שהיחס הזה יקיים כדי שאני יותר אשתכנע ש-H1 נכונה? שהיחס הזה יהיה כמה שאפשר יותר גדול, נכון? כי תארו לעצמך שהייתם, תארו לעצמכם מצב שבו אני אגיד לכם שההסתברות תחת H1 של X היא רבע, וההסתברות תחת H1, סליחה, של X, של 0, של X, שווה ל-1 חלקי 1,000. אז מה הייתם אומרים? הייתם אומרים שהרבה יותר סביר ש-H1 נכונה מאשר H0 נכונה, כי אמנם קיבלתי את ה-X שקיבלתי, אבל זה מאורע שהוא סביר תחת H1 ולא סביר תחת H0. עכשיו, תארו לעצמכם שגם זה נכון על X אחרת, אבל גם זה נכון. כלומר, גם זה רבע וגם זה רבע. אז אני אגיד שלזה יש הסתברות לא גדולה ולא קטנה, אבל גם זה יש הסתברות תחת H0. אז למרות ששתי ההסתברויות האלה שוות, זאת אומרת, למרות שקיבלתי תוצאה שהסבירות שלה תחת H1 היא שווה, בכל זאת, לא רק מספיק לי להסתכל על מה ההסתברות לקבל את X תחת H1, אלא אני תמיד צריכה להשוות את זה, מה זה קורה לעומת H0. נקודה שההסתברות שלה היא קטנה גם תחת H0 וגם תחת H1 לא אומרת לי הרבה כמו נקודה שההסתברות לקבל אותה מאוד גדולה ב-H1 ומאוד קטנה ב-H0. לכן לא מעניין אותי רק זה לחוד או זה לחוד, אלא מעניין אותי בדיוק מה שאנחנו קוראים יחס הנראות. כי יחס הנראות אומר כמה סבירה הנקודה תחת H1 לעומת תחת H0. ומה שאנחנו נראה שתאמר לנו על למה, זה נקודות שעבורם היחס הזה הוא גדול, מה הייתם רוצים שהם ייכנסו לאזור הקבלה או לאזור הדחייה? לאיזה אזורים הייתם רוצים שתיכנס נקודה כזו? לאזור דחייה, מפני שמה שזה יותר גדול, אני יותר רוצה שה... אני אפסיק את השיעור כרגע, וההתנצלות היחידה שאני רוצה לתעד בווידאו, שאתם מרגישים שהולכת להיות שביתה, ואתם כל הזמן אומרים אחרי השביתה, אחרי השביתה. אני מקווה שלא תהיה שביתה, אבל אחרת אני לא מבינה את ההתנהגות הזו שהיא אחרי חופש חנוכה ולפני שביתה, ואתם יושבים כמו על אש. אז אני מקווה שבכל זאת לא תהיה שביתה ונתראה ביום שלישי.